בוקר טוב וברוכים הבאים למפגש עם הרב מיכאל מלכיאור ושייח ראאד בדיר. היוזמה הדתית לשלום. מה זה? שנים רבות חשבתי שלא נוכל להגיע לשלום רק עם השמאל החילוני שלנו והשמאל החילוני של העם הפלסטיני. האוהל צריך להרחיב, ובפחת זה לא יכול להיות רק שלום של פוליטיקאים, זה צריך להיות שלום של עמים. ועמים מחוברים לזהות הדתית שלהם, למסורת שלהם, מסורת של בית אבא, מסורת של חלב אם, ולכן, אם אתה מוציא החוצה, או בכוונה, או בשוגג, את המהות הדתית, את הערכים הדתיים, מתהליך השלום, אתה פשוט לא תגיע לשם. אז אנחנו הקמנו, אני יחד עם מורו ורבו, השייח עבדאללה נימר דרוויש, זיכרונו לברכה, הקמנו ביחד את היוזמה הדתית לשלום מזרח התיכון. הקמנו ביחד לדרך הזאת, להכיל בתוך הדת, במקום שהדת תהווה מכשול לשלום, הדת תעמוד בשורה הראשונה בחזית של השלום. אנחנו הולכים לא מתוך אינטרסים, כפי שעושים את הפוליטיקאים בעיקר, ברור שיש אינטרסים, ברור שיש מציאות, יש אינטרסים, אבל בעיקר מתוך ערכים דתיים, מוסריים, ואנחנו מוציאים הרבה מאוד מן המשותף בצד היהודי, בצד המוסלמי, והאימון שבנינו בין מאות ואלפי מנהיגים דתיים, גם מי שנחשב הכי קיצוני בשני הצדדים, וגם בתוך המורים והשטח, מה שנקרא, מנהיגים אותנטיים שמקשיבים להם עמים, אלא אנשים שמחפשים את האמת, והאמת והשלום הם החותמות של הקדוש ברוך הוא. הרשנו את זה, באמת זאת אחד הירושה של השייח עבדאללה נימר דרוויש. אני זוכר שדיברו לפני באמת הסכם אוסלו, ודיברו קודם על מה שנקרא מבט דרכים פוליטית, אז השייח עבדאללה זכרונו לברכה אמר, זה לא מספיק בארץ הקודש. יש פה ארץ שיש לה ערך גדול באסלאם, היא פסוק בקוראן, יש פה אל-קודס, יש פה מסגד אל-אקסה, שהוא גם פסוק בקוראן, והוא בדברי החדית של הנביא שלנו, והיא מוגדרת כארץ וקף, כי היא שייכת לאלוהים. הוא חיפש את המפה הדתית, ליד המפה הפוליטית, והוא אמר, זה לא במקום, זה לא במקום, אלא היא יותר הסבר, היא יותר להכניס את הדתיים בתוך האוהל של השלום. כשאתם נפגשים אנשי דת, אלו עם אלו, יש מוזיקה אחרת, סביר להניח שהתשובה תהיה כן, אבל בוא ננסה כרגע לקמת, לנסות ולהסביר מה זה. אני אסביר לך, אודי, בדוגמה שהייתה לנו פגישה עם מנהיגים, הרי אנחנו נפגשים גם עם מנהיגים בכל רחבי המזרח התיכון כדי לקבל את הגיבוי, ויש לנו באמת את הגיבוי גם מהמנהיגות, מה שנחשבת המנהיגות המתונה, וגם מאלו שנחשבים היותר קיצוניים, כולל אנשים שהם המנהיגים הדתיים של האחים המוסלמים, וממש מכל הקצוות. אז באחד מהמפגשים האלו, היה מנהיג שהוא אמר, אני ממש לא תופס איך אתה, שייח ראאד, פוסק כל כך מרכזי בכל העולם האסלאמי, שקוראים את כל פסיקות ההלכה שלך, השאלות או תשובות שלך, ופוסקים לפיהם בכל העולם האסלאמי, איך אתה והציוני הרב מלכיאור, שעשר בממשלת ישראל, יחד עם כל הרבנים הציונים שמשתתפים
בכל המפגשים שלכם, כולל רבני התנחלויות מרכזים וזה, איך אתם חברים בצורה כזאת? הוא אומר, אני לא תופס את זה מבחינת רעיונית, אידיאולוגית, אני פשוט לא מבין. אבל אני רואה איך אתם יושבים ביחד ככה. אתם לא רק כבני דודים וכל הסיסמאות, אחווה וזה, יש לכם אימון, אתם יכולים להשלים משפטים אחד של השני, ואתם גם עשיתם דברים, הוכחתם דברים, הצלתם אלפי חיים של אלפי בני אדם משני הצדדים בעבודה שלכם, בגלל האימון גם עם השלטונות של כל הצדדים. אז אם אתם יכולים ליצור אחווה כזאת, אם אתם יכולים ככה להיות אחים, אני לא מבין את זה, אבל אני רוצה גם להיות חבר אתכם. אני רוצה להיות חלק מהאחווה הזאת. וזה קשה לקמת את זה. מה, אני אקמת את זה? הרב מיכאל, זו חריזמה אישית, ברכת אל, שאתה מאוד נהנה ממנה, או שעצם העובדה שאתה רב ונכנסים אנשי דת, כמובן שבלי חריזמה אישית זה לא עובד. אבל שכבר נכנסו לבפנים, עוברות איזה תשדורות, עובר משהו אחר, שאתה מרגיש שיש פה תוספת, שחייד, אולי אתה תענה, אתה תענה יותר טוב. הפגישה שסיבר עליה הרב מלכיאור בקשר לאחד המנהיגים הבכירים האסלאמיים בעולם, שנפגשנו ביחד באיזו מדינה מסוימת, השיח היה צריך להיות 48 שעות. אז כשאנחנו נכנסנו לחדר, אני והרב מלכיאור, ראיתנו איך אנחנו מדברים, ואיך אנחנו מציגים, ואיך אנחנו משלימים אחד השני, הוא אמר, לא צריך לדבר, זהו. אתם לא צריכים להציע שום דבר. לא יוזמה דתית ולא לדבר שום דבר. אני, זהו, סיימנו את הנושא וחשב בקשר לאנשים הלא דתיים. תראה, יש פה בן אדם, אתה לא מדבר עם אנשים מכוכב אחר, יש פה בן אדם, שאתה מדבר לבן אדם, שהוא מתון ויש לו ראש, ואתה מדבר על, בוא נגיד, צדק, צדק אמיתי, אתה לא משקר, זה לא טקטיקה. זה לא אינטרס אישי, זה לא אתה בוסל את האחר, אתה מקשיב, אתה שם את הדברים על השולחן, אתה מנסה לציל, אתה עובד למען החיים, אתה פוסק למען להמשיך לחיות, לא פוסק למען להמשיך למות, אתה בכיוון של אהבה, לא בכיוון של שנאה, כבן אדם, אתה מציג את הערכים האלה, כי בן אדם אתה לא תקבל את זה, לא חשוב מי אתה. כי בן אדם, אני מעריך את הבן אדם יותר מכל דבר אחר. הדת לא סותר, לא סותר, לא סותר את הערכים האנושיים, להפך. הדת העריך את הבן אדם במקום הראשון בערכים. אז לא חשוב מי אתה, ולא חשוב מה אתה חושב. אז אם אני מבין נכון, אנחנו בעצם אומרים פה שניים, שלושה דברים. אנחנו אומרים, בדבר הראשון, יש לנו פה קבוצה של אנשי דת שאש פנימית יוקדת בהם, הם ברגע שהם נפגשים נוצר איזשהו חיבור, וכאנשי דת, וזה חלק מההגדרה של אנשי דת שגם משפיעים, משהו מוקרן החוצה. משהו באנרגיות שאני יעדתי כשאני צופה, משהו יוצא החוצה ומקרב את האנשים לתהליך שאתם מובילים. והדבר השני, שאתם לא מנצלים את הבמה לעטיף, אלא מדברים לאנשים בגובה העיניים, מתוך העולם הערכים שלהם, יוצאים ויוצרים את השיח. ובדבר שלישי, שזה לא רע, זכינו גם לאנשים שיש חריזמה אישית. בדבר רביעי, אני חושב שעל זה אני גם יכול להעיד, ועכשיו גם מפרסמים שני מאמרים על העבודות הללו, כשאנחנו מפגישים אנשי דת, יש מה שנקרא באנגלית conventions, יש מוסכמות חברתיות, שכבר עוברות ונמצאות בחדר, כל, שיוצרות את האווירה שלה ביחד, רואות שמביאים את המשתתפים ולא מבינים שבלי כרגע להיכנס לשאלה נכון ולא נכון, כן יש דרך שבה אתה יושב, כן יש דרך שבה אנשים והגברים משתלבים ביחד, כן יש משהו בתרבות המסורתית שלנו, המזרח תיכונית, שאתם משדרים ומקרבים את האנשים לתהליך של העשייה. אז נראה לי שכן מפינו, הצלחנו למפות מן ארבעה מרכיבים שקראנו להם מקודם, משהו כמותי, כדי לתת תשובה לאנשים ששואלים אותי, נו, מה יוצא דופן, מה מיוחד, אז יש עם אנשים דתיים ומדברים. יש גם עוד מספר נקודות. קודם כל, אנחנו קודם כל שמנו לעצמנו מטרה
לא לדבר על המשוכנעים. זאת אומרת, אנחנו מדברים רק עם אנשים שלא מסכימים איתנו. אני ברשותכם, אם יש לכם עוד טיפה זמן, שתי שאלות שבאמת סימנתי עם קו מתחת, שתיים, שלוש שאלות. השייח ראיד, אתה דיברת שאנשי הדת משלימים אלו את אלו. אתה יכול טיפה להרחיב מבחינה תיאולוגית, מה פירוש אנשי דת המוסלמים ואנשי הדת היהודים משלימים אלו את אלו? אנחנו בדרך כלל מקובל לחשוב שהם מתחרים אלו באלו. טוב. אנחנו מבדילים בין דת כמקורות, בין לברשנות. בדת, במקורות, בוא נדבר על האסלאם. אתה תמצא המקורות של הג'יהאד. אתה תמצא מקורות מהקוראן והחדיף, דברי הנביא שלנו, סלאללה עליה וסלם, שאתה, אם אתה רוצה ללחם בשביל מלחמת שחרור, האדמה שלך, אתה תמצא את הדברים האלה. אתה לא יכול להתעלם מזה. יש לנו 200 פסוקים שמדברות על הג'יהאד, במקורות. אם אתה רוצה לעשות הודנה, הודנה כאילו הפסקת אש במובן של המודרני, אתה תמצא גם בדת. אם אתה רוצה להתקדם יותר ולעשות סולוח, במה שנקרא במובן המודרני אולי קרוב ממושג שלום, אתה תמצא. במקורות יש את הכל. הכל יש. תלוי איך אתה מפרש ואיך אתה מביא את זה למציאות. אז אתה יכול להסתכל שם ולהגיד, טוב, בוא ג'יהאד, בוא לשחרר, בוא נלך לכיוון הג'יהאד. טוב, אנחנו כבר 100 שנה בנושא הזה. ההודנה, היה לנו דוגמה של הודנה וזה לא עבד טוב. אז אתה צריך באמת להביא את הנושא יותר לעומק. אתה צריך ללכת לברשנות יצירתית חדשה שמתאימה לזמן שלנו על בסיס המקורות הדתיות. אתה לא צריך לברוח מזה ולהסתכל על התוצאות גם. מה שאנחנו אחרי הרבה מחקרים, אני לא מדבר כאחד יושב במשרד ורק עושה ככה איזה בוסט וזה הכל. לא, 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 לא. אני מדבר על מאות מפגשים עם מנהיגים דתיים, פוליטיקאים ופוסקים ואנשי מחשבה מהשורה הראשונה מאומה האסלאמית מכל הכיוונים בעולם. מכל הכיוונים שאני ישבתי מולם, ולפעמים היה הרב מיכאל מלכיוריטי, ולפעמים לבד, ומדבר על הנושא של המקורות. עשינו את זה יותר מ-20 שנה. זה לא סתם בוט שאתה כותב. ואתה מדבר שבע שעות, אתה מדבר חודש, אתה מדבר יום, אתה מדבר שנה, אתה מדבר שנתיים בנושא הזה. ואתה מביא את המוצר החדש על בסיס מחשבה יצירתית. אם היה רמב״ם, מוסא בן מימון ואבן רושד, עשו את המחשבה שאנחנו עשינו, היו אומרים, אלה בוסקי הדורות. אז אנחנו רוצים לעשות את זה. ומי שלא מגיע לעומק איפה שאנחנו הגענו עם הפרשנות היצירתית להציל את החיים והדורות משני הצדדים, הוא חייב להסתרף. אם לא היום, אז זה מחר. אז שאתה מדבר בשפה הזאת, אפילו עם אנשים, אתה יודע מה? אפילו עם ראשי התנחלויות. הם מקשיבים. אני, באחד המפגשים שלי עם אחד מראשי התנחלויות, דרך גישור איזו אוניברסיטה מסוימת, במפגש הראשון, הוא לא לחץ לי יד. הוא אמר לי, אני עובר 55 שנה ליד כפר קסים, אני לא רואה אתכם, כי אתם לא צריך להיות פה. במפגש השישי, הוא חיבק אותי. אמר לי, יש סיכוי. אם אנחנו מבינים מה שאתה מלמד אותנו עכשיו, אז אתה אומר, תראו, יש במקורות של שתי הדתות, מקורות לכאן ומקורות לכאן. התפקיד שלנו זה לפרש אותם בצורה כזו שהדתות הללו כרגע תשלמנה אלו את אלו, וכמו ששייח אברהים צרצור היה נוהג לומר לנו, אנחנו נחכה לראות בעתיד מה יקרה, או שיבוא הנביא, או שיבוא המשיח, ונקבל את התשובה. אני משקף, נכון? אתה יודע, שייח עבדאללה נימר דרוויש, הוא אמר, אם זה לא יהיה החליפה, אם זה יהיה
המשיח כמו שאתה מאמין, כמו שאתה מאמין, אני שייך עבדאללה אבוא ואסחוב את אסחוב את האבנים לבניית בית המקדש. אבל אז זה אני שם בסוגריים. אני רוצה יותר להשלים גם את דברי שחי. בעצם מה שאנחנו חווים פה, אנחנו חווים מהפכה, שינוי שקורה על פני 20 שנה. זו מהפכה, אודי, זו מהפכה. כל, הייתה מוסכמה בחברה הישראלית, גם של הימים וגם של השמאל, שעם האסלאם אי אפשר להגיע לשלום. לכן המסקנה של השמאל היה, בוא נעשה שלום עם הפלסטינים, השמאלנים, החילונים. רק שהדבר הזה לא קיים. לכן זה לא הלך לשום מקום. והמסקנה של הימין היה, זה לא קיים, ולכן אין סיכוי לשלום, ולא נעשה שלום. אני אומר את זה בפשטנות, אבל זה נכון. אתה חושב שזה בא משום מקום שמנהיגים כמו המנהיגים באמת שהיו בעבר הצדיקו את ההתאבדויות שהיו בתחילת האינטיפאדה, כמו השייך קרדאווי, שהם אחר כך אמרו, לא, אנחנו היום לא מצדיקים את הדבר הזה. והם בירחו על המפגשים של כל הרבנים הציונים והרבנים הראשיים שלנו שעשינו עם המנהיגות המוסלמית הפלסטינית. זה לא תהליך קטן, זה תהליך מהפכני שעברו כל הקצוות של העולם המוסלמי, שיש מאחוריהם אלפי אלפי פוסקים ומנהיגים. זו מהפכה משמעותית ביותר, והמהפכה הזאת משפיעה מאוד אצלנו פנימה, כשהמפגש קורה, לא שאני מספר מה קורה בעולם המוסלמי, אבל שהמנהיגות הדתית האותנטית שלנו נפגשת עם השייך רייד וכל שותפיו בגובה העיניים, כמו שאתה אומר, נפגשים ביחד ואומרים, אנחנו רוצים פה לחיות ביחד איתכם. אז אתה לא יכול לא להתייחס, אתה לא יכול לעבור את כפר קאסם ולרצות רק כשזה יעלה מהמפה. ואנחנו לא יכולים לעשות את זה, והם לא יכולים לעשות את זה ולרצות שג'יהאד יהיה. הרב מיכאל, אני רוצה לחדד נקודה אחת. סיפרתי לך שהייתה לי פעם תוכנית רדיו, וריאנתי את הרב פאפנהיים, מהעדה החרדית בירושלים, זכרו לברכה, שהוא גם כן היה לו חלק במפגשים שכאלה, ושאלתי אותו, הרב פאפנהיים, כשאתה רואה מוסלמי קוריאה ומתפלל למכה, מה זה עושה לך? והוא ענה לי, בלי לחשוב פעמיים, מה פירוש? זה מביא את הגאולה. ואותי זה מאוד מאוד הפתיע. מה אתה אומר על זה? זה לא מפתיע, זה נמצא בכל המקורות שלנו, אני יכול לצטט לך אין ספור מקורות, לא תמיד אנחנו מלמדים את המקורות הללו, אבל תפילה, הרמב״ם כבר כותב בצורה ברורה, שגם האסלאם, הוא כותב במשנה תורה, במהדורות הלא מצונזרות, שהאסלאם והנוצרות הם התקדמות גדולה של העולם באמונה באל אחד, ואחרים כותבים אפילו הרבה יותר חזק, יש מדרשים ואחרים שכותבים, ואנחנו ודאי היום רואים את זה כהתקדמות אדירה, ואנחנו מאמינים שהקדוש ברוך הוא שומע תפילת כל פה. השייך רייד, אני מסתכל כרגע דרך מסך המחשב, ואני מתבונן בך, מקשיב לדברים המרגשים של הרב מיכאל, ואני רואה שגם אתה מתרגש, נכון? כן, כן, זה... פה יש פה דבר שאף אחד לא הציע קודם. הדבר, החידוש פה,
אני לא מבקש מכל הצד שיוותר על האמונה שלו או החלומות שלו. אבל אני מבקש שיסתכל למציאות ויביא לפתרון, כמו סוגיית ירושלים, בוא נגיד. אם אתה שואל אותי על אמונה שלי, על פי הקוראן והחדיף, אני מאמין במה שנקרא חילפה אסלאמיה, ראשידה, כמו שהנביא שלנו בנת המדינה, והחליפות אחר כך, ומאמין שיש פה שליט אחד, יש פה כלכלה אחת, יש פה צבא אחד, יש פה אדמה אחת בלי גבולות, שחיים תחתה 2 מיליארד מוסלמים, ובתוכה חיים יהודים ונוצרים, וכל אנשים, והכל ילך על פי צדק, כולם, כולם מול החוק שווים. זה מה שבנה הנביא שלנו. במציאות שלנו אין דבר, זה לא נמצא. זה לא נמצא. עכשיו, החלומות, האמונה שלי, אני מאמין שיבוא יום, ויבוא מה שנקרא הצדק דרך אל מהדי, דרך איש מסוים. עכשיו, זה האמונה וזה החלום וזה. עכשיו, אני לא יכול להביא את כל הסוגיה הזאת שאני מאמין בה וחולם בה, ולהגיד לה, אנשים שחיים בזמן שלנו, חבר'ה, זה מה שאני מאמין, זה מה שאני חולם, בוא נלחם על זה. אנחנו צריכים לחשוב מחשבה יצירתית על פי פסוקים אחרים, לא על פי הפסוקים האלה, על פי הפסוקים שנותנות, שאומרות שהבן אדם הוא הערך העליון שנמצא על כדור הארץ. וזה לא משתנה. זה לא משתנה, זה לכל הזמנים. אם אתה עושה הסכם על בסיס האסלאם, אתה מחויב להסכם הזה, זה לא טקטיקה. זה לא טקטיקה. בגלל זה, כל הסכם שלום צריך להיות בין העם הישראלי לעם הפלסטיני, חייב להיות שם. אם זה לא בין הפוליטיקאים, זה צריך להיות מצורף. על בסיס דתי, כי זה הכוח שהוא נותן לו. אתה לא יכול לשנות את זה, ואתה לא יכול להרחיק את האדמה הזאת מהנושא הדתי. אתה לא יכול, בשני הצדדים, לא כמו שאחד אמר, בוא נחתום הסכם פוליטיקאי חילוני, הדתיים יישארו במסגד, נסגור עליהם במפתח ונפתח, ונזרוק את המפתח לים. הרב מרקיו סיפר לי את זה, מישהו אמר את זה במטוס, אחרי שחזרו מאוסלו. הוא רוצה לסגור על אנשים רק שיתבללו במסגן, ויזרוק את המפתח לים. זה לא עבד. זה לא עבד. בכלל זה לא עבד. ראינו מה היה. אתה מבין? זה הכוח של הנושא הזה. אני לא במקום הפוליטיקאי. אני מודה בזה. אבל ההסכם הצודק שכולנו מחפשים אותו ויסכימו עליו כולם, אנחנו אנשי דת נתמוך בהסכם הזה. לא נהיה מכשול. אבל על בסיס דתי נביא אותו לדעת ונגיד זה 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 הסכם דתי כשיהיה לו כוח לדורות הבאות כי הדור הבא הוא רואה את הפסוק בקוראן שלא משתנה הדור הבא הוא קורא את הקוראן ורואה שזאת פלסטין זאת שלו אז הוא לא אם יהיה הסכם חילוני על בסיס פוליטיקה כמו שאנחנו רואים הדור הבא שתופסת בקוראן, הוא יגיד, זה סוטה מהקוראן, זה סוטה את הקוראן, זה בטל. אבל אם הדור הבא יראה את ההסכם על בסיס דתי גם, הוא יגיד, חבר'ה, אלה סמכות דתית, אז יש להם את הפרשנות שלהם. זה הכוח שלו. זה החשיבות של הדת פה בארץ הקודש. זה מה שרציתי להסביר. וואו, כלומר, כמה שאלות עוד יש, וכמה זה באמת דורש הרחבה ועניין, וכמה זה קשה גם לפעמים להפגיש את שלכם ביחד. אז זאת שאלה אחת קטנה, אבל גדולה. אנחנו מרחיבים את האוהל, אנחנו פונים גם ללא מסכימים, אנחנו פונים גם לקיצונים. זה יעזור? הם עלולים להרוס? או שעדיין יש לנו דרך גם... אותם, בדרך הייחודית שלכם, להכניס לאוהל ולקרב אותם לעשייה המופלאה הזו. תראה, קיצוני על פי הגדרת מי?
מי מגדיר שזה קיצוני וזה לא קיצוני? יכול להיות שהשני לא קיצוני. השני אומר, יכול להיות שכל הכישלון של הפוליטיקאים, דרך השיחות והטקטיקה והשקרים שהם הביאו לעמים שלהם והשחיתות, הביאה דעה אחרת. אתה רוצה שאני אעביר לך דעה של מישהו, אחד מהמנהיגים, הבכירים שמאמינים בדרך של הג'יהאד, והוא מספיק מפורסם, הוא אמר שאנחנו ראינו את יאסר ערפאת ברבין לחצו יד, בהסכם אוסלו, והיינו בכלי, ואנחנו צריכים היינו להשתחרר, אנחנו אמנו שזה שלום. אנחנו הכנו את המזוודות, ואנחנו אמנו מתוך הלב שזה שלום, ואמרנו בתוך הכלא, והוא נחשב אסלאמי, אמרנו בתוך הכלא, היה זמן למלחמה, עכשיו ניתן זמן לשלום. הוא אמר, בפנים, אני אמנתי שאחרי שלחצו יד רבין ויאסר ערפאת, אני אמנתי אנחנו בעידן חדש. ואמרנו, ניתן את זה. ניתן להם את האופציה הזאת. 26 שנים, יש כישלון, יש שקרים, יש שחיתות, יש טקטיקה. הדרך הזאת, אם אני מביא את הדיאלוג על בסיס מה שהיה בכישלון 20 שנה, אז הוא לא קיצוני, הוא רוצה גם להיות מדינה, אז הוא יגיד, חבר'ה, אתם נכשלתם, לקחתם את ההזדמנות של הדיאלוג, איפה אנחנו? אז זה לא קיצוני, מי מגדיר שזה קיצוני? שהבחורה הזאת הפלסטינאית נתנה סתירה לחייל, והיא ישבה בכלא שנתיים, שניהם נולדו אחרי אוסלו. אני והרב מלטור היינו בבית ספר בירושלים, פלסטינאים וגם יהודים, בכיתה יוד, כולם נולדו אחרי אוסלו, וכולם שואלים, איפה זה, איפה אנחנו? אז מה אתה מביא? מה אתה מציע לעמים? מה אם אתה... זאת השאלה. זה הלא קיצוני, שחושב שאחרים קיצונים. מה הוא הביא בכלל? אתה מבין? זאת השאלה, הגדרת... תראה, הגדרת קיצוני, מה זה קיצוני? אלה שנכשלו בשלום, ומשכו את העמים על שקרים וטקטיקה ושחיתות, אלו הם מתונים ואחרים קיצונים, אלה הקיצונים. הם קיצונים. אלה הקיצונים. אלה שלא הביאו את השלום, אלה הקיצונים. אלה הקיצונים. תראה, אודי, אני לא מתעסק במושגים על פי פרשנות של השלטונות והמנהיגים. לא, אני הביא את הפרשנות האמיתית שאני למדתי מהמציאות. כל מי שמגדיר זה קיצוני או זה טרוריסט, הוא צריך להביא את השני, את המודל שהוא הביא לי ללא קיצוניות ולא טרוריסטים. יביא לי מה הוא עשה שם. אתה מבין? זה מה שאנחנו מציעים, זה מה שאנחנו מגישים לאנשים. זה מה שרציתי לענות על הנושא של הקיצוני. בכל זאת, עם הגדרה של, שאני לא מקבל, אבל בכל זאת, איך אני מדבר עם הקיצונים שהם לא קיצונים בעיניי, אני הולך למקורות. אני מולם הולך למקורות. אני חזק במקורות. יש לי את הכוח במקורות, הוא יש לו את הפרשנות. הוא יש לו את הפרשנות, אני יש לי את הפרשנות. הפרשנות שלי דוברת על הפרשנות שלו. והפסוקים שאני סומך עליהם יותר מהפסוקים שהוא סומך עליהם. בדת, אני מדבר על האסלאמים. אתה מבין? זה חשוב מאוד. אני לא מדבר אותו על... בנושא אחר, אני מדבר אותו באותו עומק של הנושא האסלאמי, על אותו מקורות שהוא מביא, בזה הצלחנו, בנושא של הביגועים, שאנחנו שינינו את הדעה, אני מדבר על הכלל, שהיו כל הזמן חיינו בתקופה, זה, אנחנו הלכנו למקורות, אתה מבין? זה הנושא, אתה הולך למקורות, אתה חוקר שם שנים, אתה מביא את הדעות, אז אתה שם את שיעה על השולחן, ואתה עושה את הדיאלוג הזה, בלי להגדיר את האנשים, זה טרוריסט, זה קיצוני, מי שם את המושגים האלה? אתה לא יכול להביא לי הגדרה אחת לנושא של הטרור. יש טרור אישי, יש טרור של מדינה, יש טרור של עולם, יש טרור של אומה, יש טרור של...
איזה טרור? על איזה טרור מדברים? מה קורה במזרח התיכון? אתה יודע מה קורה במזרח התיכון? האיש שיושב שם זה טרור, והאיש שיושב שם זה... הוא בסדר? הוא לא טרוריסט? או לא קיצוני? אתה מבין? מה זה טרור? למה להגדיר זה טרור וזה לא טרור? זה קיצוני וזה לא קיצוני? איפה הצדק בהגדרות? איפה הצדק בהבנת המושגים? זה אלה שיושבים בכלא בכל העולם הערבי והאסלאמי, הם טרוריסטים באמת טרוריסטים? יש אלה חברים של הרב מלכיו, אתה יודע את זה? הם חברים שלו, הם ישבו איתו. הם טרוריסטים? אנחנו לא מקבלים פשוט את כל מושג אלה שאומרים לנו, כן להגדיר את זה, זה טרוריסט, כן להגדיר את זה, זה מתון, כן להגדיר את זה, זה קיצוני, לא, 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 לא. אנחנו לא נצליח ככה, אנחנו לא נמשיך לשקר. לא, אנחנו מוכנים לשבת עם כל אחד, כל אחד. אבל שיביא את המקורות האמיתיים שלו, ונשב לדבר אותו 5 שנים, ונראה מי באמת עומד בצד של הצדק, בצד של הצדק והאמת, לצד השני, שזה מה שרציתי להסביר לך. הרב מיכאל. אני אסיים רק במשפט אחד. אני אצטט אולי את שייח' עבדאללה, שאמר אחד מהנאומים החשובים שלו. אבל בסופו של דבר, אנחנו צריכים להחליט פה מה אנחנו רוצים. זה אנחנו או הם, או זה אנחנו והם. זו ההחלטה שלנו. כמו שאני אמרתי פעם שהייתי, דיברתי עם אנשים שישבו בבתי סוהר, קיצוניים מאוד, לפי ההגדרה שאתה אמרת, וישבו בבתי סוהר על מעשים קשים. אמרתי, מה אתם רוצים בסופו של דבר? בוא נגיד שתצליחו הכי הכי הצלחה שלכם. מה תצליחו לעשות? זה אמר אחד מהשותפים שלנו, שמלמד את כל הוראות האסלאם בשכם. הוא אמר, כמה נצליח? הוא אמר לחברים שלו בחמאס, כמה נצליח? נצליח להרוג 100 יהודים, נצליח להרוג 1,000 יהודים, נצליח להרוג 100,000 יהודים פה. הצלחה גדולה, ענקית, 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 ואז מה גרמנו? רק גרמנו ליותר שנאה, יותר עוינות, יותר מלחמות. זה מה ש... וזאת ההצלחה הגדולה שלנו. אותו דבר בצד שלנו. מה אנחנו נגרום על ידי זה שלא נשאף לשלום ולא נגיע לשלום ולא נעשה? מה נגרום? רק ליותר שנאה, יותר עוינות, יותר מלחמות. ההצלחה הגדולה, הגדולה, הגדולה שלנו, נגד הפלסטינים, שהם יעלמו מפה, שלא יהיו פה מחר, הם יהיו פה, אנחנו פה, זה אנחנו והם, וזה לא אנחנו או הם. תודה רבה. תודה רבה, הרב מיכאל מלכיאור, תודה רבה, שייח' ראאד בדיר. שתהיה באמת לכולנו שנה טובה.